היום ברוחניות מתעלים איבא תוירי המיילים שם בסיסה לספים ברוכים לא מדי תוירי אגיד אשי בפין המיילי תוירי בתויבים מנויים שי וסחים ישי ויגדוי שבני מנחם שם בסיסה לספים ברוכים לא מדי תוירי אגיד אשי בפין המיילי תוירי בתויבים מנויים שי וסחים ישי ויגדוי שבני מנחם אגיד אשיב ופין המיילי תוירה מתוי ומנוי שי וסחים ישיב אגדוי שבני מנחם שם בסיסה לספים ברוכים לא מדי תוירה אגיד אשיב ופין המיילי תוירה מתוי ומנוי שי וסחים ישיב אגדוי שבני מנחם